כמה שנאה יכולה להיות אצל בן-אדם, כמה אפשר להפוך את אהבת מדינת ישראל, את הדגל ואת ההמנון, לשנאה? כמה? זו שאלה שאני שואל את עצמי. כמה אפשר להגיד על 3/4 ממדינת ישראל שהם חבורת בוגדים? כמה אפשר כל הזמן לדבר ולדבר, להטיף, לחנך? כמה? היום חבר הכנסת בא ואומר שהוא גאה להיות סרסור של זונות, אבל חברת הכנסת אחת אמרה לו שהיא ספסרית והיא סוחרת במחבלים. כמה אפשר להגיד את הדברים האלה ברמה הזאת בוועדת חינוך? כמה אפשר להמשיך ולהטיף לכל מדינת ישראל? כמה וכמה. אבל לא באתי רק לדבר על זה. במקום שאנשים נלחמים, אנשים נותנים את חייהם, והוא קורא להם בוגדים, במקום הזה אני באתי לדבר. מטיפים לנו פה על ציונות, מטיפים לנו פה על ארץ ישראל, ובסופו של דבר קוראים לנו בוגדים. לכולם, כל מי שלא נקרא עוד בוגד בדרך. אני מחייך כי הציבור בישראל סוף סוף רואה את הפרצוף המכוער שלכם. סוף סוף הוא יוצא החוצה. אם לא הספיק כשנתבקשתם לחתום על הדחה של מחבל בכנסת ישראל, לא פחות ולא יותר מחבל. נשים לרגע בצד את העובדה שאתם לא עוזרים לנו להתמודד מול יתר המחבלים שעומדים בדוכן הזה ומכנים את חיילי צה"ל רוצחים. מחבלים אחרים שעומדים בדוכן הזה וקוראים לצאת לפיגועים, מסיתים מעל בימת הכנסת. אז בואו נשים לרגע בצד את זה שאת זה אתם מוכנים לקבל. עם זה אנחנו יודעים להתמודד. הם פעם אחר פעם נתקעים בי ונתקלים בי ואני סותם להם את הפה. אבל העובדה שלא הסכמתם ואתם לא מוכנים לחתום על הדחה של מחבל, זה כבר סיפור אחר. והיום אנחנו מגלים את הפרצוף המכוער הנוסף שלכם, אותו מוסר כפול של השמאל הקיצוני שהפך להיות השמאל השלט, שמתרפס מול הפלסטינים הדמיוניים שיושבים פה בכנסת. אגב, אני רואה את הפרצופים שלהם. אני מבקש מהסדרנים, אם אפשר להגיש ממחטות לח"כים הערבים מהרשימה הפלסטינית המשותפת. אגב, באתי להגיד לח"כים הערבים ממרץ, למה מרץ היום זה נהיה כמו הרשימה המשותפת. אולי תעשו רשימה משותפת כפולה. זהבה גלאון, באסל גטאס, אילן גילאון, אחמד טיבי, וכן הלאה וכן הלאה. יש פה חבורה של פתטים, חברי כנסת שלא יודעים לענות אידיאולוגית, אז פוגעים. אז לאלה שקראו לי בשם גנאי, כזה שבית המשפט קבע שלא היה, כן, זהבה גלאון היא סרסורית של מחבלים. ההבדל ביני לבינה שבמקרה שלי בית משפט קבע שלא היה, וזהבה עדיין לא נשפטה.